אלרון ונצ'רס, שהיא בעצם חברה בורסאית, סיכמה את שנת 2024 עם רווח נקי של 22.6 מיליון דולר, וכתוצאה מכך, לא הייתי אומר אם מתאפשר, אלא מאפשר לה לחלק דיבידנד מזומן בסך של 8.8 מיליון דולר. אני אומר לכם הצופים, חברים, זה אחת המניות היחידות היום שעולה בבורסה, אז יודעים, אני לא ממליץ חס וחלילה, אבל צריך להסתכל אחרי הרעיון, האם ההשקעות של אותה חברה מעניינות ויניבו רווחים בעתיד. אז קודם כל, ההתייחסות שלך. שלום, אליסה בכר מנוח, יושבת ראש אלרון ונצ'רס. שלום דודו. והשאלה הראשונה, אתם היחידים כמעט שעולים היום בבורסה פה מאחורי, את רואה הכל רץ אדום אדום אדום. נכון. Unfortunately, זו תקופה ממש challenging, תקופה לא קל. מה שאנחנו מתרכזים באלרון עם כל השינויים שזה קורה. שנת 2024 זה שנת שינויים בשבילנו. זה מנג'מנט ובעלות חדשה. מי הבעלים החדש של... קבוצת אריאלי. איך? קבוצת אריאלי. אריאלי, אוקיי. קבוצת אריאלי רכשה שליטה מאלרון בספטמבר 2024, ואני מנג'ינג פרטנר של קבוצת אריאלי, נכנסתי לתפקיד חדש יושבת ראש פעיל. עשינו את אסטרטגיה חדשה כבר 7 חודשים, ומאסטרטגיה הזאת אנחנו מינינו את המנכ"ל חדש, יניב שניידר, 25 שנים ניסיון מרפאל. ומיניתי גם את רוני גור אריה ל-CFO. עם אסטרטגיה חדשה, כל מה שאנחנו דיברנו, אנחנו עשינו. בתוצאה הזאת, זה לא רק היום, זה כבר ביותר מ6 חודשים, עלינו כמעט 40% במניות, ואנחנו צריכים לעבוד עוד יותר קשה, to fulfill את ה-trust של הבעל המניות. אנחנו עשינו את האסטרטגיה החדשה באלרון. איפה אלרון משקיע? אלרון היום לא משקיע בכל המקומות. אלרון משקיע בסייבר, בדיפנס, דיפ טק ומדיקל. צריך להגיד דיפ טק. דיפ טק. מדיניות חלוקת דיבידנד יש לכם? או שבעקבות הרווחים שהשנה שעשיתם כמה אקזיטים שמכרתם, אם אני לא טועה, 3 חברות, נכון. ויצרתם רווחים יפים לחברה, נכון. כתוצאה מההשקעות הללו, זה ההשקעות שבעצם נוצרו עוד לפני כניסת קבוצת אריאלי לחברה. נכון. אתם פשוט מאוד זיהיתם את ההזדמנות לממש, או שזה לא נמצא באסטרטגיה של ההשקעה של החברה שהחלטתם בעקבות 4 הנושאים הללו, ולכן החלטתם לממש, כי גם המחירים התאימו לך, וגם אפשר היה לעשות את המימוש. אז בואו נפריד את זה שניכם. אלרון לא היה לו את המדיניות דיבידנד. זה פעם ראשונה בהיסטוריה של הקמפני, אנחנו עשינו את זה מדיניות דיבידנד. אז כשאתה משקיע את האברגרין בהשקעות, בעל המניות צריך לדעת מה הם מקבלים מכל האקסיט. ובעצם אנחנו עשינו פעם ראשונה את הדיבידנד פוליסי.